ערב טוב רבותיי, תודה רבה לכל האנשים שהגיעו לוובינר שלנו, תודה רבה לצופים. הערב אנחנו נעסוק בנושא סופר מעניין, נושא שאנחנו מדברים עליו רבות פה. אני קודם אציג את עצמי, קוראים לי דני סעד, אני סמנכ"ל פיתוח עסקי של חברת השקעות פדרמן שחם, אני מעל ל2 עשורים מלווה משקיעים, מלווה חברות השקעות, וגם מנהל אתר פודקאסטים שמלמד משקיעים איך לבחון השקעות אלטרנטיביות, ממה להיזהר, איך להגן את עצמנו בביטחונות, ואיך לעשות תשואה עודפת מבלי להיכנס להרפתקאות. אז אתם מוזמנים גם להיכנס אם תרצו אחר כך לאתר שלי, דני סעד, co.il, כדי לקבל יותר מידע מפורט על החומר שאנחנו נעסוק בו היום. אז בואו נתחיל. יש לנו נושא מרכזי, והנושא המרכזי הוא נושא חם, והנושא הוא השקעות אלטרנטיביות בעתות משבר. והסאב-טייטל שלנו זה איך אנחנו עושים תשואות עודפות דווקא בשוק משברי. עודף מעבר לתשואות הרגילות שניתן לעשות בימים רגילים, והערב אני אסביר ואני אפרט בדיוק איך ניתן לעשות פוטנציאל רווח, שבימים רגילים כסדרה אנחנו לא יודעים ולא מצליחים כי הנסיבות הן אחרות. אז אני אעשה לכם סדר, אנחנו נתחיל בצורה כזאת על 3 נושאים. הנושא הראשון שלנו יהיה איך רוכשים נכסי איכות במחירי חסר, מהם הסיבות, מהם הסיבתיות לרכישה במחיר מתחת לשווי הריאלי שעדיין הנכס איכותי. איך קורה דבר כזה, מהם הסיבות שמובילות לעסקאות שכאלו. לאחר מכן אנחנו נדבר על הנושא השני, שהוא מהו הסגמנט הנכון לתקופה הזאת. היות ואנחנו בתקופה של אי ודאיות, חשוב לנו לחפש איזושהי ודאיות מסוימת, כמו שאתם יודעים, כסף לא אוהב חוסר ודאיות. והנושא השלישי שלנו, שאנחנו נסכם אותו וזה יסגור לנו את הכל, זה מה המודל העסקי הנכון בהשקעות אלטרנטיביות, ואיך מאבטחים את הכסף שלנו בטרנזקציה שנמצאת אלפי קילומטרים איתנו, וכולנו יכולים לישון בשקט. אז אוקיי, אז בואו נתחיל, אנחנו נתחיל בדבר הראשון שלנו. דבר הראשון שלנו, איך אנחנו רוכשים נכסי איכות במחירי חסר. נכסי איכות במחירי חסר. זה נשמע כמו פרדוקס, כי נכס איכותי לא יכול להיות שלו מחיר חסר, ימכרו אותו בשווי שלו, או אפילו מעל השווי שלו. אז אני רוצה להסביר איך זה קורה, ואיך הנסיבות מתכנסות ומגלגלות לעברנו את מה שאנחנו באמת רוצים ומחפשים. אז בואו נתחיל, יש כמה אפשרויות על מנת להשיג נכסי איכות. כשאני מדבר נכסי איכות, אני מדבר על נכסים בעשרות מיליוני דולרים, אני לא מדבר על בתים של 100-200 אלף דולר, אלה השקעות שאנחנו לא עוסקים בהן, הן גם לא מביאות את פוטנציאל ההשבחה שאנחנו באמת מחפשים, וגם הוא לא מביא לנו את האקזיט שאנחנו מחפשים. אז אנחנו הולכים על סוג נכסים שאנחנו קוראים להם מיד קלאס. מה זה מיד קלאס? זה נכסים שהם, הנכסים בעשרות מיליונים, ב10, 20, 30 מיליון דולר נכסים בקבוצת משקיעים ביחד, אלו נכסים שמבחינת סדר גודל, הם נכסים קטנים מדי למוסדיים לגדולים, אבל הם גדולים מדי למשקיעים הקטנים. זה איפשהו נופל בין הכיסאות, בגלל זה אנחנו תמיד בוחרים את הדבר הזה שנקרא מיד קלאס, שהוא קטן לגדולים וגדול לקטנים. וככה אנחנו משיגים את ה-added value. אז איך קורה הדבר הזה? בואו נתחיל. יש מספר אפשרויות שבהם ניתן לרכוש נכס איכותי, מה שנקרא במחיר טוב, מתחת לשווי הריאלי. יש את סוגיית קרנות הריט וחברות הנדל"ן, מצוקת התזרים, ובנקים אמריקאים. אז בואו נתחיל רגע ונדבר על קרנות ריט. מי שלא יודע, קרנות ריט זה ראשי תיבות של real estate trust, זה קרנות נאמנות אמריקאיות, שהן מחזיקות נכסים במאות מיליונים, יש גם קרנות ריט במיליארדים, יש גם קרנות ריט יותר קטנות שמחזיקות מיליוני דולרים. כשאנחנו מסתכלים היום על מה שקורה, כי לנו, לפדרמן שחם, יש מערכת שקוראים לה מערכת סקאוטינג. מה זה מערכת סקאוטינג? נכסים ב10-20 מיליון דולר, אלו בדרך כלל נכסים שמקבלים מימון בנקאי, שזה לא משכנתה של בית, זה מימון מסחרי. ולמימון הזה יש דבר שנקרא ברוקר מורגג'. שהברוקר מורגג'ים האלו, המתווכים של המשכנתאות, הם בקשר איתנו,
והם תמיד נותנים לנו את מה שאנחנו רוצים, ואני אסביר איך זה עובד. אז בואו נחזור רגע לקרנות הריט. קרנות הריט זה חברות שמונפקות בבורסה, הן מחזיקות פורטפוליואים מאוד גדולים רק של נכסים מניבים. עכשיו, אם תסתכלו על התמהיל של כל פורטפוליו של קרן ריט, הוא בדרך כלל מורכב, גרוסו מודו, כן? 30% נכסים מניבים מסגמנט משרדים, עוד 30% נכסים מניבים מסגמנט ריטייל, מסחרי, ועוד 40% מולטי פמילי. זה בדרך כלל התמהיל. עכשיו, שאנחנו מסתכלים היום על תקופת הקורונה, שאנחנו יודעים שהתקופה הזאת היא פה להישאר בטח לטווח הקצר, היא לא הולכת להיעלם לנו בחודש-חודשיים הקרובים, אנחנו רואים שיש קרנות ריט היום כבר בארצות הברית, שסובלות מבעיית נזילות. ומדוע הן סובלות מבעיית נזילות? הן סובלות בגלל שיש להן רכיב משמעותי מהפורטפוליו שלהם, שכרגע מדמם. המשרדים מדממים. הריטייל עוד מדמם עוד לפני הקורונה. אמזון הרג את הריטייל, את התחום הזה, ואיך שנכנסה הקורונה, ושתי הסגמנטים הללו, למעשה החלו לדמם, והם יצרו מין סיטואציה מאוד מאוד טובה לנו. מדוע היא טובה לנו? כי הם יצרו סיטואציה שיש פתאום קרנות ריט, שיש להם כמה רכיבים של נכסים מניבים, שכרגע גורמים להם לבעיות תזרים, והם צריכים, כדי לפתור את הבעיה הזאת, הם צריכים הון נזיל לאתמול, לא לעוד חודשיים, 3, 4, הון נזיל לאתמול. בתמורה להון נזיל המיידי, הם יהיו מוכנים לתת מהנכסי איכות שלהם, שזה המולטי פמילי, שזה נכסים מניבים שאינם מדממים נכון להיום, לתת לנו אותם בדיסקאונט על מנת לפתור את מצוקת הנזילות שיש להם. מעבר לזה שיש קרנות ריט, כאלו בנסיבות הללו, שכרגע אנחנו מגששים ובודקים את האלטרנטיבות, ואנחנו באמת נחשפים, אני חייב לציין, לנסיבות רכישה שבימים רגילים אנחנו לא רואים. ממש לא רואים, וזה באמת הזדמנות. אותו דבר כמו הקרנות ריט, יש גם חברות ויזמי נדל"ן שנקלעים לאותה מצוקה, שגם איתם ניתן לעשות את הדבר הזה. ויש את הנושא של הבנקאות האמריקאית. אני רוצה להסביר משהו חשוב. הבנקאות האמריקאית עובדת בצורה כזאת שהיא נותנת הלוואות נון-ריקורס. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אני סתם אתן דוגמה, זה דוגמה כדי להבין את הרעיון, זה לא העסקה, זה דוגמה. אם אני רוצה לקנות מולטי פמילי, מולטי פמילי זה נכס עם 20, 30, 100, 200 יחידות דיור כיחידה אחת. אפשר לקנות דירה או למכור דירה, זה one unit. זה יחידה אחת שיש בה 200-300 יחידות דיור. אוקיי? אז אם אני רוכש אותם במחירי חסר, אני עשיתי רווח מאוד גדול. איך אני מגיע למצב הזה של לרכוש אותו במחיר חסר מתחת לשווי ריאלי עם הבנקאות האמריקאית? אז בואו נבין איך הבנקאות האמריקאית עובדת. אם אני קניתי נכס לדוגמה ב$10 מיליון, לדוגמה, אני קרן ריט, וקיבלתי מינוף של $7 מיליון. עכשיו, מסיבות כאלו ואחרות, הקרן ריט בבעיות תזרים לא משלמת כמו שצריך את המשכנתה. מה הבנק עושה? הבנק עושה foreclosure, מעקל את הנכס. מה היופי פה בעניין? היופי בעניין שהבנק הוא מוסד פיננסי, ומוסד פיננסי איננו רשאי להרוויח על הנדל"ן, איננו רשאי להרוויח על המקרקעין, דהיינו, הבנק מעקל את הנכס, חייבים לו $7 מיליון, הוא מוציא את הנכס לשוק בחזרה, לא בשווי שלו של $10 מיליון, כי אסור לו, הוא ירוויח על הנדל"ן, אסור לו להרוויח על הנדל"ן. אז הוא מוציא את הנכס לברוקרים, לבורגג' ברוקרים, במחיר החוב. זאת אומרת, אני יכול בנסיבות מסוימות לקנות נכס ששווה $10 מיליון ב$7 מיליון. מדוע ב$7 מיליון? כי אני עושה redemption to the loan. אני עושה עסקת note. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו דרך הברוקרים של הברוקר מורגג' פונים לבנק הממנף שעיקל את הנכס, ואומרים לו, אתה רוצה לפתור את החוב? הנה יש לי כסף לאתמול. תביא לי את זה ב7. ואז עשיתי added value. עכשיו אני רוצה שתבינו כמה משמעות גדולה היא למה שאמרתי. אני אגלה לכם סוד גלוי. רווח בנדל"ן עושים ברכישה. רוצה לומר, אם אנחנו רכשנו מתחת לשווי הריאלי, הבטחנו לעצמנו איזשהו סוג של רווח. אוקיי? אם כל הנכסים עולים 100, ואני קניתי נכס ב100, אז בראייה שלי או בהשקפת עולם שלי או באסטרטגיה שלי, אני צופה לאיזה סוג של עלייה. אם אתם שואלים אותנו,
אנחנו פה, וגם צוות האנליסטים שלנו, אנחנו לא צופים שוק חוגג ושוק עולה, אני מדבר בהשקעות אלטרנטיביות, בטווח הקצר. אנחנו דווקא חושבים שיכול להיות, יהיו אפילו ירידות. לכן, אם כל הנכסים עולים 100, אני לא רוצה לרכוש נכס ב-100. אני רוצה לקנות אותו מתחת לשווה ריאלי, להשיג אותו ב-70, ואם הוא ירד ל-90, עדיין יש לי 20 דאטה של רווח. בנדל"ן, יש שאומרים לוקיישן, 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 אני אומר מחיר, מחיר, מחיר. המחיר, הרכישה, הוא האסטרטגיה הכי נכונה לעשיית רווח ביציאה. כי לא אני ולא אתם ולא אף אחד מאיתנו יודע אם השוק יעלה בעוד שנה, שנתיים, לפי שזה נראה דווקא לא, אז אני דווקא נכנס לתוך פוזיציה ולתוך חשיבה שהשוק דווקא הולך לרדת. לכן כל האסטרטגיית ההשקעות שלנו היא לא לרכוש נכסים בשווי הריאלי שלהם היום, וההפך, לנצל את מצוקת התזרים שקיימת ולתת מזור, לתת פתרון, לתת חיסון. כי אם המחלה היום בקרב קרנות הריט זה מצוקת תזרים, מה החיסון לזה? מה הפתרון לזה? הון נזיל. לכן, הקמנו את הקרן שלנו. הקרן שלנו היא קרן לניצול הזדמנויות בשוק משברי. ודווקא בשוק משברי אפשר לעשות את התשואות הכי משמעותיות. אני רוצה להזכיר לכם שמשבר האחרון, משבר בסדר גלובלי, משבר האחרון העולמי שהיה, חווינו אותו ב-2008, לפני 12 שנים, המשבר הזה שכרגע נמצא, כולנו יודעים שמתישהו הוא יחלוף, הוא לא יישאר לנצח, מתי יבוא משבר הבא? אנחנו לא יודעים. האם נכון לנו לשבת ולחכות על הגדר שנה, שנתיים ולשחוק את הכסף שלנו? חד משמעית לא. ואני אגיד לכם רבותיי, מניסיון של 2 עשורים בהשקעות נדל"ן בארצות הברית, אם אנחנו קונים נכון, אנחנו עושים רווח גם שהשוק חוטף. ואני יכול להגיד לכם, מי שחי את ההשקעות האלטרנטיביות, לא נותן אף פעם למשבר טוב לחלוף, מבלי לנצל אותו כמו שצריך. אז איך מנצלים? בימים רגילים, מה אנחנו עושים בימים רגילים? בימים רגילים אנחנו באים, מחפשים את הנכס. מצאנו את הנכס, הבן אדם אומר, המוכר רוצה מחיר X, אומרים לו, אוקיי, X, שמים מקדמה, הולכים לגייס משקיעים. תוך 90-120 יום, עושים מה שנקרא closing, מתבצעת הטרנזקציה, קונים ונוסעים. זה בימים רגילים. אנחנו לא בימים רגילים. אנחנו כמו שהבנו בימים שיש קרנות מדממות וניתן לנצל את זה. אז אנחנו מביאים קודם את התרופה לפני הבעיה, מקדים תרופה למכה. מה זאת אומרת? במקום לאתר נכס ואז להביא משקיעים, כי זה עתות משבר, ופעם האחרונה שעשיתי קרן כזאת זה היה רק ב-2008, והביצועים היו פונומנליים, לא ניתן לעשות דברים כאלה בימים רגילים, וזאת הדרך. הדרך הנכונה היא להתייחס לזה בדיוק כמו שזה. זאת אומרת, לפתוח קרן, לשים הון של פדרמן שחם, להביא הון של המשקיעים שלנו, לשים את זה בחשבון נאמנות. כל המשקיעים כולם משלמים לנאמן, סוחרים את שירותיו. הנאמן הוא נאמן של כולנו, של כל ההשקעה. מה תפקידו של הנאמן בהיבט הזה? הוא קודם כל לשים חשבון עם כסף, שבו אנחנו יכולים לאמת ולהוכיח שיש לנו חשבון עם הון נזיל. זה חשוב מאוד, כי זה מה שנקרא hard money. ושיש hard money, אתה עושה hard ball negotiation. מה זה אומר? אתה יכול לבוא לקרנות, קרן רוצה נכס עולה, אני חוזר עוד פעם למספרים עגולים, כן? 10 מיליון. אני אומר לה, אין בעיה. אתם רוצים 10 מיליון? אני יכול להביא לכם את הכסף לעוד 120 יום. לא טוב להם 120 יום. הם צריכים את הכסף עכשיו. הם במצוקה. אין בעיה. אתם רוצים את הכסף לעכשיו? הנה. תסתכלו, יש פה חשבון נאמנות, יש פה מסמך שקוראים לו proof of funds, הוכחה שיש כסף נזיל, אני יכול להביא לך אותו לנאמנות שלישית בין שתינו, אבל אני קונה את זה עם הכסף, אתה מקבל את הכסף מחר, אני קונה את זה ב8, לא ב10. יתאים להם, לא יתאים להם, תלוי עד כמה המצוקה שלהם היא גדולה. אם המצוקה שלהם היא גדולה, יתאים להם ואנחנו עשינו רווח מטורף. היה ולאו, אנחנו נקנה מהבנק. בכל אופן, כדי לסכם את הנושא הראשון שלנו, איך מגלגלים הזדמנות כזאת של נכס באמת איכותי, במחיר חסר, זה יכול לבוא, אני מסכם לכם, קרנות ריט או חברות נדל"ן, מצוקת תזרים, לקנות בדיסטרס, לא לקנות של קונה ברצון ומוכר ברצון.
לקנות בדיסטרס, לנצל את הדיסטרס, או דרך הברוקר מורגג', דרך המתווכים של המשכנתאות של הבנקים, ששם נוכל לקנות נכס שנכנס לדיפולט, ולקנות את הנכס במחיר החוב, ולא לקנות אותו בשווי הריאלי. אז ככה רוכשים נכסי איכות במחירי חסר, ואלה הסיבות שנמצאות כרגע שמגלגלות לעברנו את הנסיבות הללו. עכשיו, אני רוצה להסביר מהו הסגמנט הנכון לתקופה הזאת. אני רוצה להסביר פה משהו חשוב, שנבין כמה דברים. קודם כל, כמו שהבנו, נכסים מניבים יש מספר סגמנטים. יש בכלל בהשקעות אלטרנטיביות הרבה סגמנטים. יש הלוואות, מזנין, ויש פליפים, ויש קרקעות, ויש השבחות, ויש יזמות, ויש נכסים מניבים מהסגמנט הזה, מהסגמנט מיקסיוס, מסחרי, ריטל, בתים, מולטי. אנחנו צריכים לבחור את הסגמנט הנכון, ולבחור את התמהיל הנכון. אני רוצה להסביר משהו, וזה באמת, אני חושב שזה שיעור מאוד מאוד חשוב, אני אסביר. אני ממזמן לא מתרשם ממספרים, לא מתרשם מתשואות. אם הביאו לי מצגת עם תשואות של 20% ו-30%, זה לא מרשים אותי. אני ממזמן לא מתרשם ממספרים. מה כן מרשים אותנו? מה מרשים אותנו? מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים את התמהיל הנכון. מה זה תמהיל נכון? רמת סיכון יחסית נמוכה, מול רמת רווח גבוהה. איך מוצאים תמהיל כזה? וזה תמהיל שהוא תלוי נסיבות. אם הנסיבות של הקורונה היום, הסגמנטים של ריטייל ומשרדים מדמם, אנחנו רואים שהסגמנט הכי דפנסיבי, דהיינו הכי הגנתי, עם החשיפה לסיכון הנמוכה ביותר, זה מולטי פמילי. ומדוע? אני אסביר. מולטי פמילי, כמו שאתם מבינים, זה לא סינגל הום, זה לא בית אחד. שאתה לוקח בית או דירה והופך אותו לנכס מניב, נכס מכשיר השקעתי שאמור לייצר לך תשואה. המכשיר הזה כהשקעה הוא מכשיר קצת בעייתי. מדוע הוא בעייתי? הוא בעייתי בגלל שזה מה שנקרא כל הביצים בסל אחד, וזה מוריד לך זה מעלה לך את רמת הסיכון. אני אתן דוגמה. אם אני קניתי בית או דירה ויש לי דייר, 100% מהתשואה שלי, ממה היא נובעת? היא נובעת מאותו גורם אחד שנמצא באותו בית. ואם אותו גורם פוטר, או אין לו כסף, או שהוא לא יודע מה קרה, או יש בבעיה כרגע איתו, 100% מהתשואה של המכשיר שלי, זה מכשיר השקעה, לא קנינו את הנדל"ן בשביל לגור שם, זה בחול, זה מכשיר השקעתי. 100% מהתשואה של המכשיר השקעתי הזה, כרגע לא מניב. בפאוז. זה לא דפנסיבי, זה לא הגנתי, זה עושים בימים שיש צגסוג. בימים שנכנסים למשבר, לא נכון ולא נבון, להשקיע את הכסף במכשיר נדל"ני, שמייצר תשואה מגורם אחד. תשואה מגורם אחד מעלה את רמת הסיכון בצורה מטורפת. אז אני רוצה שתבינו רק כדי שנבין למה אני מתכוון תמהיל, כי בסופו של דבר, אני אגלה לכם סוד. אין דבר כזה עסקה עם אפס סיכון. עסקה עם אפס סיכון, יש לה גם אפס רווח. עסקה עם תשואות מאוד מאוד גבוהות, זה אומר שיש בה גם רמת ספקולציה ורמת אי-ודאיות מאוד מאוד גדולה. לכן אנחנו צריכים למצוא את התמהיל הנכון, והתמהיל הנכון מבחינה אסטרטגית, וזו האסטרטגיה שלנו, היא לרכוש נכס בחסר, כפי שהבנתם, מקרנות ריט, אבל הסגמנט שאנחנו נרכוש, הוא יהיה נכס מניב מסגמנט מולטי פמילי, כי מולטי פמילי כאמור, זה מולטי. הרי זה לא כמו בניין מגורים בישראל. בבניין מגורים בישראל, אתה רואה בניין, יש בו סתם 40 דירות, כל דירה יש לה תת חלקה בפני עצמה, וכל דירה היא ישות בפני עצמה. אתה יכול לקנות דירה או למכור דירה. מולטי פמילי זה לא ככה. מולטי פמילי, ההגדרה שלו היא קואופרטיב. דהיינו, אין פרצלציה בדירות. אם יש פרויקט עם 100 דירות, כל ה-100 דירות האלה הם רשומים כ-one unit. זאת אומרת, אני יכול לקנות את המתחם של 100 ולמכור את המתחם של 100. אני לא יכול למכור דירה כזאת או אחרת. זה יחידה אחת. זה סגמנט של הגדולים. זה לא סגמנט של הקטנים. מה זאת אומרת של הגדולים? זה עסקאות של 20, 30, 40, 50, 60 מיליון דולר. משקיע רגיל, מוכשר ככל שיהיה, גם עשיר ככל שיהיה, לא מגיע לסגמנטים הללו, כי זה לא בליגה שלו. ה-added value של פדרמן שחם, זה שאנחנו אורזים את כולנו
באותו פול, יוצרים כוח קנייה וורסטיליות וזמן תגובה מהיר, ולרכוש את אותו מולטי פמילי. המולטי פמילי, התשואה, בוא נגיד סתם לצורך הדוגמה יש איזו תשואה X, התשואה X נובעת מ100 דיירים שונים. אם דייר אחד יצא, או 2 דיירים, או 3 דיירים, או 4 דיירים יצאו, נכנסו, התשואה שלי השתנתה בפרומיל. אני לא מרגיש את השינוי בתשואה. זה לא כמו שאני לקחתי נכס של סינגל הום, יש לי בעיה עם הדייר, 100% מהתשואה לא מתפקדת, כל הנכס כרגע בבעיה, אפילו צריך להוציא כסף מהבית. למה? יש מינוף, אין שכירות שמשלמת את המשכנתה, צריך לשלם את המשכנתה out of pocket money. לא טוב. במולטי פמילי הדבר הזה כמעט איננו קיים. בגלל ריבוי המשקיעים, התשואות נובעות ממולטי כיוונים. היות והן נובעות ממולטי כיוונים, אנחנו מורידים את מפלס החרדה ומפלס הסיכון. זה מה שנקרא תמהיל נכון. תמהיל נכון זה שהוא דפנסיבי בהגדרה, דהיינו חשיפה לסיכון נמוכה, עם פוטנציאל לתשואה גבוה. איך הפוטנציאל לתשואה גבוה? לא בגלל שהנכס מסוכן, בגלל שרכשתי אותו בזול. אני סתם אתן דוגמה קטנה רק שנבין, ואז אני רפרף. סתם דוגמה, מספרים עגולים כמו שנותן. בוא נגיד בניין עולה $10 מיליון, והמולטי פמילי הזה מניב בשנה נטו, $1 מיליון, אחרי שהוא שילם את כל ההוצאות שלו. אז זה אומר שהנכס הזה מכניס 10% אם קניתי אותו ב10 מיליון. 10 מיליון, מיליון, 10%. עכשיו המיליון נשאר, נכון? המיליון, ההכנסות הן נשארות אותו הכנסות. אם קניתי את הנכס הזה, לא ב10 מיליון, ב5 מיליון, אז מיליון, אינקאם, על 5 מיליון השקעה, זה כבר 20% תשואה. וזה לא שהעליתי את רמת הסיכון, התשואה קפצה ממחירה בחסר, שרכשתי אותו מתחת לשווי הריאלי שלו, אוקיי? פה העניין, את הרווח אנחנו עושים ברכישה, ואני מסכם פה את הנקודה הזאת. זה לא רק לרכוש נכון, זה לבחור את הסגמנט הנכון עם התמהיל הנכון. זה מה שאנחנו יודעים לעשות. זה מה שנקרא דפנסיבי, הגנתי. מדוע דפנסיבי? אנחנו באים מתוך נקודת הנחה שהעתיד הקרוב לא הולך להיות מגניב ומשגשג, אז לכן אנחנו נכנסים להשקעות שהן יותר הגנתיות, מתוך נקודת הנחה שיש חוסר ודאיות, ואנחנו רוצים איזושהי ודאיות מסוימת לכסף שלנו. כמו שאמרנו, כסף לא אוהב חוסר ודאיות, ולכן אנחנו רוצים את הכסף שלנו, את הכסף שלכם, במשהו שהוא קצת יותר ודאי. כמובן, זה לא 100%, כי אין 100% לכלום, אבל זה בהחלט, בהחלט, בהחלט האסטרטגיה הנכונה. אגב, קראתי גם לא מזמן, שהאסטרטג הראשי של בנק הפועלים, שמדבר על הנוסטרו של בנק הפועלים, אומר שהאסטרטגיה ההשקעתית שלהם לשנים הקרובות, היא להתחיל להזרים כספים לנכסים מניבים מתחום המולטי פמילי, בגלל שזה מריד את רמת הסיכון. אז גם הם חושבים כמונו, הם גם באותה אסטרטגיה, רק הם קצת יותר גדולים, ואנחנו קצת יותר נגישים אליכם. בנק הפועלים קונה מולטי פמילי לא מהכסף של משקיעים, הם קונים מולטי פמילי מהנוסטרו שלהם, מההון שלהם. זאת אומרת, האנשים הרגילים מן השורה, כמוכם, כמוני, לא יכולים ליהנות מהאסטרטגיה הזאת. פה אתם כן יכולים ליהנות מהאסטרטגיה הזאת, כי אנחנו למעשה מנגישים לכם, כל משקיע בהם 100, 200, 300 אלף דולר, במונחים נדל"ניים, זה כסף של בוטנים, ואני ישר מקפיץ אותו לליגה של העשרות מיליונים, ששם סביבת התשואה היא אחרת, פוטנציאל ההשבחה הוא אחר, וגם האקזיט, כי הרי שאנחנו נרצה למכור את הנכס בסופו של דבר, ולא למכור אותו לאדם בודד, למכור אותו לאיזה גוף מוסדי, או לאיזה חברת נדל"ן. שמה פוטנציאל הרווח שלנו משמעותי יותר גדול. לכן, דפנסיבי, מולטי פמילי, התמהיל הנכון, מביא לנו את רמת הסיכון הנמוכה, עם הרמת רווח המקסימלית, ללא קפיצה ברמות הסיכון. זה מה שנקרא הסגמנט הנכון לתקופה הזאת. בואו נדבר על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, שאני חושב, לתפיסתי, הוא אחד הדברים הקרדינליים והחשובים בעשיית השקעות אלטרנטיביות. אני רוצה להסביר משהו. יש כמה מודלים עסקיים להשקעות אלטרנטיביות, ואני רוצה לתת לכם מהניסיון שלי, כפי שאמרתי, אני 2 עשורים מלווה משקיעים להשקעות אלטרנטיביות. אם אני מחבר, סוכם את כל ההון המצרפי של כל המשקיעים שליוויתי לאורך כל שנותיי, אז עברתי את ה-1.5 מיליארד שקל. מה רוצה לומר? רוצה לומר שהניסיון שלי בתחום הוא גדול, ואני רוצה לשתף אתכם מה למדתי לאורך השנים, ואיך הידע הזה מביא לנו ומנגיש לנו
עסקה שהיא הרבה יותר חכמה ועושה שכל. ומה שהכי חשוב, זה המודל העסקי, אני אסביר. אני עשיתי מחקר קטן, אני רוצה לשתף אתכם. בכל ה-20 שנים שליוויתי השקעות וראיתי השקעות טובות, פחות טובות, הצליחו, לא הצליחו, לא הכל הצליח כמובן, אין דבר כזה, זה השקעות אמיתיות אני אומר. לקחתי את כל השקעות שהצליחו. לקחתי את כולם ועשיתי מחקר, מה המכנה המשותף לכל אותן עסקאות. לא כולם היו באותם סגמנטים, לא כולם היו באותם טריטוריות, לא כולם היו באותן מדינות, אבל כולם הצליחו, רציתי לדעת מה המכנה המשותף לכל אותן עסקאות שהצליחו. אז אני אגלה לכם משהו מאוד, מאוד מעניין. גיליתי שיש מכנה משותף, חד משמעית, מכנה משותף לכל אותן עסקאות שצלחו, ואותו מכנה משותף לא קיים באותן עסקאות שלא צלחו. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה, שאני מדבר עליו של מודל נכון, שמוכח סטטיסטית, שהולכים בדרך הזאת, המשקיעים בדרך כלל מרוויחים. והמודל הזה קוראים לו זהות אינטרסים, וזהות אינטרסים כפולה. אני רוצה להסביר משהו. יש כמה מודלים עיקריים בעולם ההשקעות. יש חברות השקעות שקונות נכס, מגייסות משקיעים, ומתווכות את הנכס למשקיעים. הנכס עולה 100, אומרים, קחו אותו ב-105, חותכים את העמלה, חברת השקעות חתכה את העמלה, מאחלים להם בהצלחה, ואם הם הצליחו, לא הצליחו, את חברת השקעות זה כבר לא מעניין. זה מודל שאנחנו לא מאמינים בו. אנחנו לא הולכים, זה לא המודל של פדרמן שחר. יש עוד מודל, יש מודל של בתי השקעות, שבאים ואומרים, אנחנו גובים עמלות ניהול. מה לא טוב בזה? לחברת ההשקעות, או למנהל ההשקעה, או מי שמנהל את ההשקעות עצמן, אין לו אינסנטיב, אין לו תמריץ אמיתי לעשות לכם, למשקיעים, תשואה עודפת. מדוע? כי גם אם הוא עושה לכם תשואה יפה, או גם אם הוא עושה לכם תשואה שלילית, עמלות ניהול אתם תשלמו לו. בין אם הרווחתם, ובין אם הפסדתם. שימו לב, זו נקודה אקוטית, זה אומר שמי שמנהל את העניינים, לא חייב לעבוד קשה, אין לו גם תמריץ לעבוד קשה, כי הוא יקבל את אותו דבר בכל מקרה. כמובן שהוא רוצה שהמשקיעים יצליחו, הוא לא רוצה שהמשקיעים לא יצליחו, אבל אם יש לו עניין כלכלי בכיסו שהמשקיעים ירוויחו, התשובה היא לא. גם זה לא המודל שלנו. המודל שלנו זה זהות אינטרסים וזהות אינטרסים כפולה, זה אומר דבר כזה. קודם כל, מה זה זהות אינטרסים פעם ראשונה? זהות אינטרסים פעם ראשונה, זה שפדרמן, שחם, היא מושקעת בהון שלה, בנוסטרו, בהון עצמי שלה, בכל השקעה שאנחנו משווקים ללקוחותינו. כל השקעה שאני מציע לכם, השותף הגדול בזה אנחנו. אנחנו הראשונים ששמים כסף בהשקעה, אנחנו הראשונים שמאמינים בהשקעה, ואנחנו ממנפים את עצמנו בדמות משקיעים כמוכם. רוצה לומר, אנחנו באותה סירה, אני קורא לזה באותה טיסה. אני הטייס, אתם הנוסעים. ברור שאני כטייס לא רוצה להתרסק עם המטוס. אנחנו באותה סירה. יש לנו זהות אינטרסים ברורה בהיבט הזה. מה זה זהות כפולה? זהות אינטרסים כפולה זה שחלק מהמודל העסקי שלי, אני מביא 3 כובעים לשולחן. יש לי כובע של משקיע כמובן. יש לי כובע של משווק, שגובה עמלת שיווק. יש לי כובע של מנהל. אני לא גובה עמלות ניהול, אני גובה עמלות הצלחה. ואת עמלות ההצלחה, מאיפה אנחנו גוזרים? את עמלות ההצלחה אנחנו גוזרים מהצלחה אמיתית שהתרחשה בפועל. זאת אומרת, קנינו נכס, ונכס מניב, מולטי פמילי, יש 2 מוקדי רווח. יש תשואה תזרימית, שנובעת מסחירות, מה שנקרא cash flow, תזרים מזומנים. ויש מוקד רווח שני, שקוראים לו רווח הוני. הרווח ההוני זה הרווח של האקזיט, קנינו נכס ב$100, מכרנו אותו ב$150. $50 מוגדר רווח הוני. על 2 מוקדי הרווח, על הרווח התזרימי ועל הרווח ההוני, אנחנו עובדים על בסיס הצלחה. דהיינו, אנחנו קובעים רף מסוים של רווח. אם הגעתי לרף של הרווח, עשיתי לכם רווח, אינני זכאי עוד לעמלות הצלחה. בהינתן, והצלחתי לעשות לכם תשואה עודפת מעל מה שקבענו, אז אני זכאי לעמלת הצלחה. זאת אומרת, שלנו כמנהלי ההשקעה, לנו כבית השקעות פדרמן שחם, יש לנו אינטרס כלכלי בכיס שלנו, שאתם תרוויחו. כי ככל שאני גורם לכם לרווח יותר גדול, אני מעצים לנו את העמלות. זאת אומרת,
זאת זהות אינטרסים כפולה. זהות אינטרסים פעם ראשונה אנחנו באותו הנכס, זהות אינטרסים פעם שנייה יש לי עניין להשביח את הנכס, מעבר לכסף שלי שמושקע שם, גם מהכסף שלכם, כי ככל שאני עושה לכם כסף, אנחנו עושים לנו יותר כסף. זה מה שנקרא זהות אינטרסים כפולה, אני יכול להגיד לכם מניסיון, 2 עשורים של השקעות אלטרנטיביות. כל ההשקעות שהמשקיעים יצאו רווחיים מאוד ושמחים מאוד, בכולם המכנה המשותף הייתה זהות אינטרסים בין המשקיע לבין חברת ההשקעות. שזה הממשק הזה שזה עובד על זהות, בדרך כלל המשקיעים מרוצים. זה דרכו של העולם, זה לא אני המצאתי ככה, העולם הזה עובד. עכשיו בואו נדבר ברשותכם על איך אנחנו מאבטחים את הכסף שלנו. איך אנחנו עושים טרנזקציה, רוכשים ביחד כולנו איזה נכס מולטי פמילי, שנמצא 14,000 קילומטר מאיתנו. איך אנחנו יכולים לעשות השקעה כזאת ולהבטיח את כספנו? איך זה עובד? כי בארץ דבר כזה לא יכול לקרות. בארץ יש דבר שקוראים לו טאבו. טאבו זה דבר שקיים פה ולא קיים בארצות הברית. אני רוצה להסביר את השיטה האמריקאית, כמה היא חכמה וכמה היא מועילה ואיזה ביזנס ווייז יש לה, שזה מאוד מאוד שונה מהשיטה הישראלית. אז בואו אני אסביר. קודם כל, איך אנחנו מבטיחים את כספנו? אז ראשית בואו נבין, בארצות הברית אין דבר כזה בטאבו, אין טאבו. יש דבר כזה שקוראים לו טייטל דיד. טייטל דיד זה שטר בעלות. אם השטר בעלות של המקרקעין על שמך, אתה הבעלים. אז איך עושים העברת בעלות מבלי להיחשף? מבלי שהכסף שלנו יאבד בדרך? איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו נותנים ביטחונות? תראו כמה יפה השיטה האמריקאית. שימו לב. קודם כל, הכסף שלנו, שלי, שלכם, של המשקיעים כולנו, יושב בחשבון נאמנות חיצוני. כמו שאמרתי, מגיש proof of funds. הנאמן פה בארץ, הכסף פה בארץ. מה קורה בחו"ל? בארצות הברית השיטה האמריקאית היא עובדת בצורה הזאת. אין התקשרות עסקית ישירה בין הקונה למוכר. יש תמיד מידלמן. המידלמן זה escrow company. מה זה escrow company? זה חברת נאמנות בחסות הממשל הפדרלי. עכשיו, איך זה עובד? תראו כמה זה חכם. הקונה והמוכר מגיעים לחשבון הנאמנות. אומרים, זה הנכס, זה המחיר. סגרנו למחיר הזה. מה עושה ה-escrow company? פונה למוכר. אומרת לו, תראה לי את הטייטל דיד שלך, תראה לי את השטר בעלות שלך, שאתה סול אונר, שאתה בעלים היחידי. הוא מספק להם את הטייטל דיד. החברת נאמנות הפדרלית בודקת את זה כשבועיים. אחרי שהיא מאמתת, שאין חובות, אין סוגיית יורשים, אין מחלוקות, מה שנקרא נכס נקי, ה-escrow company, המידלמן, בחסות הממשל, מנפיקה מסמך שקוראים לו טייטל אינשורנס, ביטוח על השטר בעלות. מי מקבל את הביטוח הזה? הביטוח הזה עובר פה לארץ, לנאמן שלנו. הנאמן שלנו, יש לו כתב הוראות לנאמן. הנאמן איננו רשאי להזיז דולר מחשבון הנאמנות, ללא טייטל אינשורנס, ללא ביטוח וביטחונות לכסף שלנו, אוקיי? שימו לב. הוא מקבל את הטייטל אינשורנס, דהיינו ביטוח על הכסף שלנו, הכסף שלנו מהחשבון הנאמנות עובר לחשבון הנאמנות, ה-escrow company, למידלמן, וה-escrow company עושה את הסוויץ', מעבירה למוכר את הכסף, ומעבירה לנו את הטייטל דיד על שמנו, על שם הקבוצה שלנו, שכולנו נרשמים כשותפים בו. עכשיו שימו לב לדבר מעניין, הטייטל אינשורנס נשאר לאורך כל חיי תקופת העסקה, גם אם נחזיק את הנכס 5 שנים, יש לנו עדיין את הטייטל אינשורנס הזה, וגם 10 שנים. זאת אומרת, שלעולם לא תהיה מחלוקת, או לעולם לא יכול להיווצר מצב, בנסיבות הקיימות, ששלחנו כסף להשקעה ונשארנו חשופים. הדבר הזה איננו קיים בשיטה האמריקאית, ולכן אנחנו יכולים לעשות עסקה שנמצאת 14-15 אלף קילומטר מאיתנו, ואנחנו כולנו רגועים, שקטים, ועושים את זה בצורה טובה. לדוגמה באירופה, סתם קוריוז, באירופה גם יש מרשם מקרקעין, כמו טאבו כזה, אתה רוצה לקנות נכס בברלין, או בלונדון, או במונטנגרו, או לא משנה איפה, שגם מכרתי בהרבה מדינות באירופה, זה לא עובד בשיטה האמריקאית, צריך לטוס עם העורך דין, למרשם מקרקעין, לעשות את הרישום, כי אם אין את הרישום, לא תהיה בעלות, והכסף יכול להיות חשוף.
אז השיטה האמריקאית ללא ספק היא השיטה שהכי מתאימה לנו. אנחנו אוהבים שקט, כי אנחנו יודעים שכסף אוהב שקט, ואם יש רעש, כסף בורח, ואם אתה מייצר שקט, אז עוד כסף בא. אנחנו בעניין של לייצר שקט. אז זה המודל העסקי הנבון. המודל העסקי הנבון, אני מסכם את זה, זה זהות אינטרסים כפולה, פלוס מנגנון הנאמנות עם טייטל אינשורנס. זה המודל הנכון, ששומר על כספנו, ושומר על התשואות שלנו בהמשך, כי המודל הוא דפנסיבי. ואנחנו נעבור ברשותכם לשלב של השאלות. אני מתאר לעצמי שלחלקכם יש שאלות, אני מוכן לענות לכל שאלה, ואחרי שאם יהיה לכם שאלות, אולי הסברתי טוב מאוד ואין לכם שאלות, והסברתי כל כך טוב שהכל ברור, אבל אם יש לכם שאלות, אנחנו נקדיש כמה דקות לשאלות, אני אתן תשובות, ולאחר מכן אני אעשה דקה של סיכום כדי לסכם לכם את כל הוובינר הזה, שנבין איזה מידע ועל מה דיברנו היום, ואיזה ערכים קיבלנו היום. אז אם יש שאלות, אתם מוזמנים, אני אתן לכם איזה דקה שתיים לארגן שאלות, אם אין שאלות, אני אעבור לסיכום. אפשר שאלה? אפשר שאלה ורבלית? אני אסביר. אסטרטגיית האקזיט שלנו היא כזאת, שאנחנו קונים נכסים מהסגמנטים הללו של מולטי פמילי, בדרך כלל אין קסמים. לעשות אקזיט, אנחנו תמיד, גם זה כתוב בקרן, בהיבט המסחרי שלה, שאנחנו צופים לעשות אקזיט בין 3 ל-5 שנים. זאת אומרת, אם אנחנו קונים את זה עכשיו ב-2020, 23, 24 או גג 25, אנחנו מתכננים את האקזיט. כמובן שאם יציעו לי ב-2022 הצעה מדהימה, אז אני לא אחכה ל-2024 כדי למכור, אנחנו נמכור, כי מטרתנו לעשות אקזיט כמה שיותר גדול וכמה שיותר מהר. להזכירכם, את העמלה המשמעותית ביותר שפדרמן גובה מהמשקיעים שלה, זה מהרווח של האקזיט. זאת אומרת, יש לנו עניין להגיע לאקזיט מה יותר מהר ומה יותר גבוה. עוד שאלות אם יש עוד, אני אשמח לענות. הנה, בואו נקרא את השאלה הזאת. תשמע, לגבי הערכת, יש פה שאלה, האם להערכתכם תהיה השפעה של שינוי השלטון בארצות הברית, של הקורונה ירידת מחירים? כן, אני אגיד לך ככה, תפיסת העולם שלנו כרגע היא, שיש חוסר ודאיות. אני באופן אוטומטי, בדיפולט, זה האסטרטגיה שלנו, שיש חוסר ודאיות, אני בא מתוך נקודת הנחה שהולך להיות לא טוב. וברגע שאתה מחפש השקעה מתוך השקפה שהולך להיות לא טוב, אז בדרך כלל אתה נכנס לפוזיציה מאוד הגנתית, וקונה רק הזדמנות. כי תפיסתנו כאמור, אנחנו לא חושבים שהולך להיות כל כך טוב בעתיד הקרוב, זה לא אומר שלא נעשה כסף, מניסיוני הרב, עושים הכי הרבה כסף בתקופות כאלה. יש פה מישהו שאומר שהשיטה שהצגת היא נכונה, תודה רבה, כן, אני הוכחתי אותה לאורך 20 שנה שאכן היא נכונה, ניסיתי מודלים רבים, זה לא שזה המודל, ניסינו הרבה מאוד מודלים, אין להם סטטיסטיקה מוצלחת ויחסי המרה מוצלחים, כמו המודל שהצגתי בפניכם היום. האם הכסף של המשקיעים ממונף? כמובן, אנחנו רוצים להעצים את התשואות, לדוגמה, סתם אני נותן דוגמה, אם הנכס עולה $10 מיליון, וקניתי אותו ב8, אז אני אבוא לבנק, ואני אקח 5 מיליון מינוף, LTV של 70%, ואנחנו נביא מהבית 3 מיליון. אז עם 3 מיליון נקנה נכס ששווה 10 מיליון. והתשואות תהיינה בהתאם, כמובן שיש מינוף. עוד שאלות? אוקיי. נעבור לסיכום? עוד שאלה. איך זה עובד עם עמלות ההצלחה שדיברת? אני אסביר. אנחנו מתחלקים
50-50, 50% מהרווח עם המשקיעים. אני אתן דוגמה. אם קנינו נכס ב$100, והנכס נמכר ב$160, ה-$60 מוגדר רווח, פדרמן שחם והמשקיעים מתחלקים ב-60 חצי-חצי. דהיינו, אם הוא קנה, השקענו ב-100, והנכס יצא 160, המשקיע עצמו יצא עם 130. אנחנו מתחלקים ברווח, וזה מה שבאמת גורם לנו לתמריץ מאוד מאוד גדול, כי כמובן אתם יכולים להבין שזה מעצים את הרווחים שלנו בצורה משמעותית, ולכן אנחנו נעבוד מאוד מאוד קשה על מנת לייצר תשואה עודפת, כי התמריץ קיים כאמור. עוד שאלה? במקרה של הפסד תפעולי או הוני, אז אני אגלה לך סוד פשוט. יש פה שאלה ששואלת, מה קורה במקרה של הפסד? במקרה של הפסד הפסדנו. האם אתם משקיעים כמחצית מהסכום? אנחנו משקיעים סדר גודל של בין 10 ל-20% מהאקוויטי, מההון שנדרש. זה תלוי בגודל העסקה, בזמינות של הנזילות שלנו, בנסיבות. אנחנו רוכשים מספר עסקאות בשנה, אבל כן, בכל השקעה שאנחנו משווקים, אנחנו שותפים קרדינליים, ולא רק שאנחנו השותפים, אנחנו גם הערבים למינוף, שהמשקיעים לא ערבים למינוף. זאת אומרת שהמשקיעים נהנים ממינוף, אך הם לא חשופים לסיכון במינוף. מי חשוף לסיכון במינוף? אנחנו המנהלים, כי אנחנו הגרנטור לאותו מינוף. עוד שאלות? מי השותפים שלכם בחו"ל? יש לכם שותף בחו"ל? יש לכם שותף בחו"ל? לעבור לקלוז'ר, לעבור לסיכום? אוקיי, אם אין עוד שאלות, שאלות יפות, אני חושב שנעבור לסיכום. דקה, 2, 3, לסכם את מה שדיברנו היום, מה שלמדנו היום, מה שהבנו היום. אז המציאות היא כזאת. אנחנו נמצאים לסכם את כל מה שאמרנו. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר עולמי, שברור לנו שהוא יחלוף. אם אתם שואלים אותי, גם אם חיסון מאושר ועבר את כל השלבים, והוא מחר בבוקר מוכן, זה לוקח 2 עד 3 שנים רק לחסן את האמריקאים. אני לא מדבר על לחסן את כל העולם, כי זה בעיה עולמית. לכן, בטווח הקרוב בטוח הקורונה איתנו, והמשבר שהיא יוצרת, המשבר הבריאותי שיוצר במשבר כלכלי, יהיה איתנו בטווח הקצר, ולכן אנחנו החלטנו. אנחנו לא נחכה 2, 3, 4 כדי להתחיל לעשות כסף, אנחנו נעשה כסף היום, כפי שהיה ניתן לעשות ב-2008. המשבר הבא, אין לנו מושג מתי יבוא. אם אנחנו רוצים באמת להבין את העניין, לתפיסתנו, הזמן הוא עכשיו. הוא עכשיו, כל האינדיקטורים וכל הסממנים מראים שזוהי עת לעשות רווחים, שאפשר לעשות פעם בעשור, או פעם בשתי עשורים. אנחנו לא יודעים מתי יתגלגל לנו המשבר העולמי הבא, וכמו שאמרתי לכם, מי שחי את עולם ההשקעות אלטרנטיביות לעולם, לא ניתן למשבר טוב לחלוף, מבלי שננצל אותו כמו שצריך. במשברים עושים תשואות, ואני רוצה להזמין אתכם, זה מטרת הוובינר. הוובינר שלנו היום היא להזמין אתכם אלינו. אני רוצה להזמין אתכם אלינו, לפגישה איתי או עם נציגים שלנו, וששם נוכל לחשוף בפניכם חשיפה פיננסית של ביצועים שעשינו בעבר, של ביצועים שאנחנו הולכים לעשות, איך אנחנו עושים, מה אנחנו עושים, לרדת לרזולוציות. אז רבותיי, אני מבקש, שימו פה את המספר שלכם, שימו את המספר שלכם, או את האימייל שלכם, ואחד מהנציגים שלנו יפנו אליכם, ותאמו לכם פגישה סופר מקצועית, שבה תהיה חשיפה פיננסית איתי, או עם הנציגים שלנו, ונוכל לעבור על הדברים. אני מבטיח, ואומר בצורה חד משמעית, אצלנו תמיד אומרים, בעולם ההשקעות אין הבטחות. יש דבר אחד שאני כן יכול להבטיח לכם,
ועל זה אני מתחייב. כל אדם שישים פה את המספר, יתאם פגישה ויגיע לשבת לפגישה איתי, לא יודע אם הוא ישקיע או לא ישקיע, אבל דבר אחד בוודאות, הוא לא ירגיש שהוא בזבז את זמנו לשעה. השעה שהוא ישקיע פה אצלנו, תהיה שווה שעה ראויה, או שהוא ירוויח ממנה כסף, או שהוא ילמד ממנה הרבה. זה רק רווח פה. פגישה איתנו זה רק רווח, אין פה הפסד, או שתצא חכם יותר, או שתצא עשיר יותר. זה העניין. אז אני רוצה לאחל לכם ערב טוב, אני באמת מודה לכם, תודה רבה שצפיתם וטרחתם והקשבתם, והשקעתם מזמנכם. יש עוד שאלות אבל, יש עוד שאלות. אני מצפה, יופי, טלפונים, הנה יופי, אני מצפה שתשימו עוד טלפונים, ומתחייב לכם לפגישה סופר, סופר, סופר מעניינת, מקצועית, ותקבלו חומרים שתלכו אחר כך לבדוק, ולהחליט האם האלטרנטיבה שלנו ראויה לכסף שלכם, או לא. לא רוצה להשאיר אתכם בלי דברים ברורים, אני אענה גם על השאלה הזאת. אז ככה, יש פה מישהו ששואל, האם זה דומה למימון המונים? לא, ממש לא. תחת איזה רגולציה או פיקוח השקעה הזאת. אז אני רוצה להסביר, אלו עסקאות שנקראות עסקאות ללא תשקיף. בעסקאות ללא תשקיף, הרגולציה שחלה על זה, זה חוק שקיבל עדכון בשנת 2016, קוראים לו חוק הניצאים של הרשות לניירות ערך, ששם יש רגולציה וביקורת מאוד רצינית עלינו, על מנת להגן עליכם, המשקיעים, ומי שלא מבין בדיוק את החוק או איך זה עובד, יכול לעשות או גוגל, חוק הניצאים ולקרוא את המשמעות, או אתם מוזמנים להיכנס לאתר פודקאסטים שלי, יש לי פודקאסט יהודי בדיוק רק לחוק הזה, שקוראים לו חוק הניצאים, מה מטרת החוק ועל מי הוא מגן, זה 11 דקות פודקאסט, ששם אני באמת מסביר את כל החוק ואת כל ההגנות, ואיך הרגולציה הזאת עובדת. אתה יכול לשלוח לי לינק לפודקאסט, תעשה דני סעד, באנגלית D-A-N-Y, אני ארשום לך. זה האתר פודקאסטים שלי, דני סעד, C-O-I-L, יש שם גם כמובן, גם פודקאסטים על מולטי פמילי, והרבה ברזולוציות יותר גבוהות מה שדיברנו היום, ועל חוק הניצאים ועל קרנות, איך הקרנות שאנחנו עובדים בדמות שותפות מוגבלת, איך זה עובד. שואלים אותנו פה אם יש לכם שותף. בלי שותף מקומי, אני לא עושה עסקה, נקודה. אני רוצה שתבינו. האסטרטגיית ההשקעות שלנו היא תמיד, תמיד, תמיד עם שותף מקומי, ושותף מקומי שמושקע כמונו מהונו הפרטי בתוך הנכס. אם זה לא כך, אני לא מתעסק בזה, אנחנו לא יודעים לעשות ניהול משמעותי בשלט רחוק, בלי שיש לי מישהו שמושקע עם כסף שם. אז לשאלתך, כן, יש שותף מקומי תמיד, ושותף מקומי שמושקע בנכס. יש פה עוד שאלה ששואלים כמה זמן אנחנו קיימים. פדרמן שחם קיימת כמעט עשור, אנחנו 10 שנים בשוק, יש לנו סדר גודל של 850 לקוחות פעילים קיימים, גרוסו מודל של 70% מהם לקוחות חוזרים, יש לנו בפגישה, מי שירצה להגיע לפגישה, יקבל פה רשימה של 250 לקוחות ממליצים, שמושקעים אצלנו וממליצים, וכן, יש לנו ביצועים מאוד מרשימים. יש פה מישהו ששואל מה ההבדל בינינו לבין אלה שמבטיחים הבטחות אחרות, חברות אחרות שמבטיחות הבטחות, אני לא מבטיח כלום. אמרתי שבנדל"ן אין הבטחות, אנחנו לא מבטיחים, אנחנו הולכים בהשקעה משותפת, אנחנו שמים גם מכספנו, ואנחנו עושים את ה-best שאנחנו יכולים, שהכסף שלנו והכסף שלכם יניב את התשואה הנכונה. יש פה עוד שאלה, האם העסקה מתגבשת מובאת לאישור אספה של משקיעים? לא, אני רוצה שתבין רגע משהו. יש פה את דוד ששאל שאלה מעניינת. הקרן הזאת שנקראת שותפות מוגבלת, היא בדמות דיקטטורה. הדיקטטור זה אנחנו. זה לא דמוקרטיה. תחשוב שאני לוקח 35 משקיעים, ויש להם say. איך אומרים? 2 יהודים, 3 דעות. תחשבו כמה דעות זה 35 יהודים. אז אין, יש רק דעה אחת, רק הדעה שלנו. אנחנו קובעים, אנחנו מחליטים, לנו יש את הקשרים, את המשאבים, את הידע, וגם אנחנו נרוויח, אם עשינו את העבודה הכי טובה, אנחנו נרוויח הכי הרבה מכולם. אז אנחנו הבעל לעניין המשמעותי,
וכן, זה לא דמוקרטיה, זה לא קבוצת רכישה, זוהי דיקטטורה מובנית. מה המינימום השקעה? מינימום השקעה $100,000, יש פה עוד מישהו שואל, אם אני רוצה לצאת באמצע, אוקיי, שאלה טובה. תראו, זה סוג של רכבת, תחנה סופית שלה עוד 5 שנים. אנחנו נוסעים, מי שרוצה עולה, מי שרוצה לרדת באמצע גם יכול, מי שמחכה לתחנה הסופית גם יכול. To make a long story short, יש מספר של אנשים בשנה, שיוצאים באמצע הדרך לא בגלל ביצועי הנדל"ן, מסיבות אישיות. יש לי לקוח כזה עכשיו, התקשר אליי לא מזמן, אמר לי, הבת מתחתנת, אנחנו אומרים, אנחנו 2 לפני אקזיט, חבל למכור, הוא אומר לי, לא, אבל אני צריך את הכסף עכשיו, הבת מתחתנת, רוצים לקנות לה דירה. אז כן, אנחנו גובים עמלת תיווך, 2% עמלת תיווך, ואנחנו מוכרים את היחידה שלו במהרה. שואל מה הביטחונות? הביטחונות הוא הנדל"ן. והטייטל אינשורנס כמובן. אנחנו יושבים ב-10-3 בבני ברק. זה מיסוי, מה הצד המיסויי בישראל? בואו נדבר שנייה רגע על מס. זה עובד ככה. קודם כל יש אמנת מס למניעת כפל מס, בין ישראל לארצות הברית. זאת אומרת, אם שילמתי שם, אני צריך להשלים לגבוה ביותר. איך זה עובד? כל משקיע שמשקיע אצלנו ומשקיע בארצות הברית, אנחנו פותחים לו תיק ניכויים שקוראים לו ITIN number. זה תיק ניכויים שאנחנו פותחים את זה עם הפספורט של המשקיע, ובכל סוף שנת מס, אנחנו פדרמן שחם, מגישים את הדוח עבור המשקיע, בשם המשקיע, עם ה-ITIN שלו, ומנקים 15% מס במקור. עכשיו, לאחר ששילמנו את ה-15% מס במקור עבור אותו משקיע, אנחנו ממציאים למשקיע מסמך שקוראים לו K1. K1 זה אישור של ניכוי מס במקור. מה קורה פה בארץ? בארץ, קודם כל קטגורית, כולנו נמצאים מה שנקרא ברווחי הון. ורווחי הון כאמור, כידוע, זה 25% של מס. אז אם אני מגיש לך את ה-K1, ושילמנו עבורך 15% בארצות הברית, אתה צריך להגיש דוח משלים פה בארץ, ואז תיאלץ לשלם עוד 10% נוספים, על מנת להגיע ל-25% מהרווחים. כמובן, גם צריך לציין, היות ואנחנו קטגוריות, בגלל השותפות, אנחנו ברווחי הון, זה בר קיזוז. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם חלילה הרווחנו רווחים נדל"ניים מהמכשיר הזה, וחס וחלילה הפסדנו בבורסה, יש לנו הפסדים הוניים, מהקרנות, מהקופות, מהמניות, אנחנו יכולים לגלגל את ההפסד מול אותו רווח של הנכס הזה, ולקזז את המס. זאת אומרת, זה בר קיזוז, בגלל שזה רווחי הון. הפסדי הון מקזזים רווחי הון. אז תודה רבה, שיהיה לכם ערב טוב, ולהתראות.